מילואימניקים בחזית רגילים לימותים עם סטודנטים פרו-פלסטינים כשהם עורכים מסעות הסברה באוניברסיטאות האמריקאיות, אבל לפני ימים אחדים, בצד חסר תקדים, החליטה הנהלת אוניברסיטת קליפורניה להעניש קבוצת סטודנטים שכזאת. פלסטינים. הנה עמית דרי, מנכ"ל מילואימניקים בחזית, שלום. אהלן, אהלן. היית שם או קיבלת דיווח? לא הייתי שם, במקרה הזה לא הייתי שם. מה קרה שם? היו שם קבוצה גדולה שלנו. הגענו במהלך, זה היה לפני 3 חודשים, ההחלטה פשוט על הסנקציות התקבלה עכשיו. הגענו קבוצה מאוד גדולה של חבר'ה, יחסית משלחת של 8 אנשים, באמצע שבוע האפרטהייד הישראלי, שזה ההיילייט של העניין, של הקבוצה הזו, שנקראת SJP, Students for Justice in Palestine, סטודנטים למען צדק בפלסטין, הם מפיקים את כל שבוע האפרטהייד לאורך כל ארצות הברית, ובמהלך שבוע עשינו אירוע שלנו, כאילו כל הזמן הסטודנטים האמריקאים שומעים ערך ורק את הצד הזה, עשינו אירוע, באמצע האירוע נכנסו פית אירוע שקט ותרבותי לסטודנטים, לכולם, נכנסו 60 איש, פוצצו את האירוע באלימות פיזית, אלימות מילולית, ועשינו נכון ותיעדנו כל צעד ושעל, והדבר הזה שימש בסוף בתוך חקירה כמעט של 3 חודשים להביא את החבר'ה האלה לסנקציות משמעותיות, שזה צעד מאוד חריג, במיוחד בקמפוסים, במיוחד חופש הביטוי זה הדבר הכי מקודש בארצות הברית, ולקמפוסים על אחת כמה וכמה. בגלל האלימות? כי הרבה פעמים הם מתפרצים לכל מיני כנסים. לא תמיד זה מתועד בצורה הנכונה. לא תמיד יש שם את הממש מגע הפיזי שמתועד נכון. הם קיבלו שם עדות, גם עדות שזה נעשה בכוונה תחילה. כלומר, אנחנו הבאנו איזשהו סרטון, לא משנה איך השגנו, של מנהיגת התא, פלסטינית אגב, שמודה יום אחרי בפני חבריה, אנחנו הגענו כדי לפוצץ את האירוע של הלוחמי צהל הללו, למרות שהאדמיניסטרציה, הנהלת האוניברסיטה, אמרה לנו לא לעשות זאת. וזה משהו... ממצא חד משמעי, כלומר, אם אתה חוקר את זה, אתה אומר, אוקיי. Red-handed, מה שנקרא באנגלית. כן, אוקיי, אז הם באו לפוצץ, אז עובר על חוקי האוניברסיטה, כמובן שכל הארגונים היהודים הצטרפו. האמת שהייתי מצפה שהאוניברסיטה תכיל את הדבר הזה, כיוון שהיום הם מכילים כל מופרעות מהצד הפלסטיני, אבל... אגב, מי שמוביל את הדבר הזה, תתפלא או שאתה, לא נראה לי שתתפלא. יהודים. יהודים. ברוך. בתוך ההפגנה הזו עמדו מקבץ של אנשים, ביניהם יהודים, עם שלט, אחת מהם, התמונה שלה, עם שלט אינטיפאדה, תחיה אינטיפאדה, בחורה יהודיה, מ-Jewish Voice for Peace, כלומר זה מקבץ של אנשים מכל המגזרים, אבל כן, זה באמת צעד שהוא חסר תקדים. מה הסנקציות שהנהלת האוניברסיטה נקטה נגד הסטודנטים הפלסטינים? הצעד הכי משעשע מבחינתי זה 12 סדנאות במהלך של שנתיים על... חינוך מחדש, חופש ביטוי, הם מחויבים לקחת האוניברסיטה, 12 סדנאות, כל מי שרוצה להיות חבר בתא הזה SJP, חייב לקחת את הסדנאות הללו. הדבר הבא הוא נוכחות של איש צוות בכל האירועים שלהם ותיאום של שבועיים מראש, והאירועים שלהם הם בדרך כלל אירועים מאוד אלימים, שחופש הביטוי זה משהו באמת לא קשור לתוך האירוע. והם על תנאי, הם על תנאי לסגירה לצמיתות, גם למשך שנתיים. זה מאוד משמעותי, אני יכול להגיד לכם שזה הגיע ל... כל תנועת SJP מדברת על הדבר הזה בכל ארצות הברית, כי הם חוששים, כי הם מתנהגים באותה צורה בהרבה אוניברסיטאות אחרות. ואתם מילואימניקים בחזית, הצלחתם לייצר עם כוח גרילה קטן שינוי גדול. זה שינוי משמעותי, אגב, לא לבד. אנחנו הוזמנו שם על ידי ארגון SSI, Student Support in Israel, שהוא גם, יש לו תפוצה בכל ארצות הברית, והארגונים היהודיים למיד לאחרי האירוע הזה, כולם שלחו מכתבים וכולם נרתמו, פרופסור יהודי מאוניברסיטת בולטימור, ניסח איזה 20 דף של פנייה לאוניברסיטה כעורך דין. כולם נרתמו לעניין הזה. שהם ראו את האלימות הזאת, כולם נרתמו, ובסוף התוצאה הזו, אני מקווה שזה שוכפל לאוניברסיטה. זאת אומרת, זה לא כוח טבע שאי אפשר לעמוד בפניו, זה מה שאני מתכוון. לא, אם אתה מוכיח לקהל האמריקאי, תקשיבו, וזה הדבר הכי חשוב, הדבר הזה מאיים עליכם, עזבו ישראל. הוא מאיים על חופש הביטוי שלכם, הוא מאיים על ה-core values, על הערכים של אמריקה. אי אפשר שבן אדם יגיע בזונה לדבר, ואתה תפוצץ לו את האירוע, ותתנהג באלימות, ותירק, ירקו שם לאחת מהבנות. אבל בגלל זה אתם מרגישים את ההשפעה? בגלל האופן שבו זה נעשה? או בגלל הסחורה שמחרתם? ההשפעה בסוף היא גם מהסחורה שמחרנו, כלומר האינטראקציות עם הסטודנטים, לא עם ה-bad guys. עם הסטודנטים הממוצעים בקמפוס, זה אחד. אנחנו מרגישים את השינוי, אנשים שומעים, מקשיבים, אנשים הגונים. הדבר השני, ראיתי את הסרטון מהוויכוחים שניהלתם שם בקמפוס, אתם כבר ברמה של במשפט אתם מורידים בן אדם לרצפה, זה מקסים. יש לכם טיעוני מחץ כאלה. תקשיב, יש להם, כי פשוט צילמנו הכל, יש להם בין 20 ל-30 טיעונים מרכזיים במים מאוד רדודים, ישראלי ממוצע יכול לעשות את זה. אז אנחנו מכשירים את האנשים האלה, ותנים להם את הכלים, זה טוקינג פוינטס כאלה מאוד קצרים,
שלא צריך להתבלבל יותר מדי. אבל בסוף ההישג המשמעותי מבחינתנו לשאלתך, זה שהאוניברסיטה פעם ראשונה, באוניברסיטה אנטי-ישראלית, מייקל אורן פוצצו לו אירוע, אותם חבר'ה לפני כמה שנים, פשוט מוציאה הודעה. הם לא מסיימים את התואר אף פעם? שאלה טובה, אני מאמין שיש שם אנשים שזה התפקיד שלהם, הם לא סטודנטים. עמית דרי, מנכ"ל מילואים, תודה רבה.